פעם אחת באו קבוצה של טייסי קרב לישיבת פונוביץ' בימים היפים של הישיבה הזאת. נכנסו, דיברו עם הרב שח זצ"ל, שיצאו מהשיחה עם הרב שח, דיבר איתם איזה 20 דקות, חצי שעה, עם הטייסי קרב, טייסי קרב הרציניים ביותר פה בחיל האוויר. לקחו אותם לסיור בישיבת פונוביץ', ביציאה סגן אלוף, מפקד טייסת, ראה שטר של 100 דולר עם נעץ בלוח מודעות. והיה כתוב ליד זה על פתקה, מי שאיבד את ה-100 דולר האלה, נא לקחת. הסתכלו הטייסים על זה, שאלו את המדריך, מה? מישהו מצא את זה ושם את זה פה ככה? אמר לו, כן, מה? אז המדריך, שהיה חרדי, לקח לו כמה שניות להבין למה הוא מתפלא בכלל, מה, זה פשוט, מה? מה נעשה, ניקח בלי רשות? אז הטייס אמר לו, וכמה זמן זה עומד פה? אמר לו, 3 שנים. ואף אחד לא לקח את זה 3 שנים? אמר לו, לא. הוא חזר בתשובה, הטייס הזה. הטייס הזה חזר בתשובה, הוא בא לדבר איפה שאני גר, במונסי פעם, סיפר את הסיפור. זה יחזיר אותו בתשובה. יושר, מידות אמיתיות, אמת. אותו אחד שמצא את המאה דולר האלה, חלם אי פעם שעל ידי זה שהוא ויתר על 100 דולר שמן הדין היה מותר לו לקחת אותם על פי ההלכה. מצאת כסף אפילו בבית כנסת על המצווה הזה שלך, מאות מפוזרים, אלה זה סימן, אתה לוקח. אבל יהודי שמאמין בהשם אומר, איך אני אקח כסף של אברך אחר שלומד פה? אני יכול ליהנות מסבל של יהודי אחר? שם את זה על הקיר ועד היום לא נמצא הבעל הבית, ואף אדם לא חמד לקחת את זה. תבינו מה מדובר פה. אותו דבר, יש מציל אחד בבריכת שחייה פה, שהיה חופש מהלימודים. הוא היה יושב בקופה, לא מציל, סליחה, זה שיושב בקופה ומכניס את האנשים, הוא היה יושב שם בקופה, ועכשיו בסביבות, סוגרים את הבריכה בסביבות 5, אז בסביבות 3 כבר לא באים אנשים, מי בא בקושי לשעה בקושי? כולם באים בבוקר, בחופש. אז עכשיו הוא הלך לאיזה 20 דקות, וחזר. והשאיר את הקופה, והשער לא נעול. מה, מי כבר יבוא? בן אדם יבוא, שיתפלח, לא נורא. פתאום הוא חוזר, הוא רואה 4 חרדים עומדים שם בדלת. אומרים לו, ברוך השם, סוף סוף באת, כמה זמן? אומר, כמה זמן אתם עומדים? אומרים לו, כבר יותר מ-20 דקות, אנחנו מחפשים מי זה השומר פה. אומר להם, ולמה לא נכנסתם לשחות? עוד מעט ומילא סוגרים. אמרו לו, איך ניכנס בלי רשות? מה, אנחנו גנבים? זה גזל. הוא אומר, אז הייתם משלמים אחר כך. אז הם אמרו לו, ואם לא היית חוזר? אז מאיפה היינו יודעים למי לשלם? איך השתמשנו בלי רשות? מה זה? עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר מכתבים. איך נעשה כזה דבר? זה החזיר אותו בתשובה. לפעמים תמונה אחת שווה כמו 1,000 מילים או לפעמים גם 1,000 דרשות. מעשה אחד, והאדם לומד כל כך בחיים על הדבר הזה. שהוא רואה דוגמה אחת שחרדי יכול לעשות, דבר מסוים, כמה דברים יכולים טובים לקרות בעולם מזה. זה לא יאומן, ואני רואה את זה כל הזמן, כל שבוע. לאן זה מטייל והולך, ומדהים. פשוט מדהים.